Solar Ray הוא טיפוס נתונים חדש במטלאב שהוצג לראשונה בגרסת 2016B. בסרטון זה נכיר את ה-Solar Rays ונסביר כיצד להשתמש בהם. Solar Rays מאפשרות עבודה יעילה ונוחה עם ביג דאטה, כלומר מידע שאינו מתאים לגודל הזיכרון, וזאת באמצעות פונקציות מטלאב מוכרות. Solar Rays מתאימות לעבודה עם ביג דאטה שבנוי ממספר רב של שורות ביחס למספר העמודות, כפי שאפשר להבין מהשם טול. נשתמש בהן כשנרצה לבצע פעולות מתמטיות וסטטיסטיות או אלגוריתמים של לימוד מכונה. הרעיון מאחורי טול הרייז הוא שבמקום לכתוב קוד מיוחד שמתחשב בגודל הנתונים, נוכל לעבוד עם ביג דאטה במטלאב באופן יעיל ואינטואיטיבי. אנו משתמשים באותו סינטקס וכותבים קוד כאילו היה זה משתנה רגיל הנמצא בזיכרון. נוכל להשתמש במאות פונקציות מטלאב מתחומי הסטטיסטיקה ולימוד המכונה הנתמכות בעבודה עם טול הרייז. ניתן להשתמש בטול הרייז עבור מידע שקיים בקובץ או קבצים הנמצאים על גבי המחשב האישי, עם מידע הנמצא על גבי קלאסטרים או מערכות ביג דאטה כמו ספארק והדוק. הדרך הנוחה לעבוד עם ביג דאטה היא להתחיל בקטן ולעבוד במחשב האישי עם חלק מהמידע, ולאחר מכן לבצע סקייל אפ לפי הצורך. נסביר כיצד להשתמש בטול הרייז. כדי ליצור טול הרייז, יש להגדיר תחילה משתנה דאטה סטור המייצג את הדאטה. הדאטה סטור משמש כמצביע על קובץ או מספר קבצים הנמצאים בזיכרון הלוקלי או בקלאסטר, ומאפשר לקרוא את המידע מהזיכרון בחלקים. בשלב הבא, נגדיר את הדאטה סטור להיות משתנה מסוג טול הרי באמצעות פונקציה טול. כעת, נוכל לעבוד עם המשתנה טול כפי שאנחנו עובדים עם כל משתנה אחר, וכך לבצע פעולות על הדאטה שלנו. נוכל לבצע פעולות על הטול הרי באמצעות מאות פונקציות מעולם הסטטיסטיקה והמשין לרנינג. אז מה קורה מאחורי הקלעים שעובדים עם טול הרייז? כפי שתיארתי קודם, תחילה אנו מגדירים דאטה סטור, ולאחר מכן מגדירים את הדאטה סטור להיות טול הרי. משתנה הטול הרי מייצג את המידע, אך המידע לא באמת נקרא על הזיכרון. אפשר לראות בצד ימין שהמשתנה מופיע בוורקספייס כמשתנה טול, ומספר השורות M אינו ידוע. לאחר מכן אנו מפעילים פונקציות על הטול הרי, כאילו המשתנה נמצא בזיכרון, אך בניגוד לעבודה עם משתנים שכן נמצאים בזיכרון, הפונקציות לא מבוצעות כשקוראים להם, והתוצאות לא מתקבלות באופן מיידי. הפעולות על טול הרייז נאגרות, והביצוע שלהן נדחה עד לשלב הגאדר. גאדר היא פונקציה מיוחדת שמבקשת להפעיל את כל הפונקציות שקראנו להן. היא עושה אופטימיזציה מאחורי הקלעים, כך שמספר המעברים על הדאטה יהיה מינימלי, ומחזירה את התוצאות של כל הפעולות אל ה-workspace. כפי שציינתי קודם, ניתן לעבוד עם טול הרייז על גבי ספארק והדופ. העבודה יכולה להתבצע בשני אופנים. הדרך הראשונה היא ישירות מהמטלאב. ניתן לגשת על המידע הממוקם בהדופ ולהריץ תוכנית על גבי ספארק באמצעות טול הרייז ופונקציות טול. הדרך השנייה היא באמצעות אפליקציה מקומפלת אותה מריצים על גבי ספארק. כעת נדגים את העבודה עם טול הרייז במטלאב. יש לנו מידע לגבי נסיעות של מוניות בניו יורק, השמור לפי חודשים בקבצי CSV. קבצי ה-CSV גדולים כך שלא ניתן לקרוא את כל המידע על הזיכרון. תחילה נגדיר דאטה סטור המצביע על הקבצים ונבחר עם אילו נתונים אנחנו רוצים לעבוד. לאחר מכן נגדיר את הדאטה סטור להיות טול הרי באמצעות פונקציה טול. נקבל תצוגה מקדימה של הנתונים הראשונים בטול ונראה שקיבלנו משתנה טול עם M שורות. המשתנה מופיע כ-unevaluated מאחר ואינו נמצא בזיכרון. נבצע פעולות על משתנה הטול כמו על משתנה רגיל. נוכל להוסיף עמודות ולבצע חישובים. הפעולות אינן מתבצעות עד לקריאה לפונקציה גאדר. עבור חישובים המתבצעים בנפרד לכל שורה, נקבל תצוגה מקדימה לשורות הראשונות של התוצאה, למרות שהפעולה עדיין לא בוצעה. עבור ממוצע, אף תוצאה אינה מתקבלת מאחר וצריך לעבור על כל המידע כדי לבצע את החישוב. כעת אנו קוראים לפונקציה גאדר. במהלך הריצה, נראה על המסך את קצב ההתקדמות ואת מספר המעברים על המידע. נוכל לקרוא לפונקציה גאדר עם מספר אינפוטים על מנת לייעל את הריצה ולקבל מספר תוצאות תוך מספר מעברים מינימלי על הדאטה. אתם מוזמנים לצפות בדמו באתר MathWorks המדגים שימושים נוספים בטול הרייז כמו לימוד מכונה וריצה על גבי ספארק. כמו כן, אתם מוזמנים לבלוג למשתמשי מטלאב בישראל, הסוקר שיפורים ויכולות חדשות במטלאב וביניהם טול הרייז.
באתר MathWorks תוכלו למצוא מידע מפורט על TolerAIS והפונקציות הנתמכות, מידע על עבודה עם TolerAIS על גבי Spark ישירות דרך המטלאב או באמצעות אפליקציה מקומפלת.